יושב ראש הסוכנות הבינלאומית רפאל גרוסי, הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, סבא, אמר עכשיו בטהרן שתקיפה ישראלית על מתקני הגרעין האיראנים מחוץ לחוק. רפאל גרוסי הוא אדם ראוי שאמר אמירה בלתי ראויה. מחוץ לאיזה חוק? האם מותר לאיראן, שקוראת באופן גלוי להשמדתנו, לארגן את כלי המשחית שישמידו אותנו? האם אסור לנו להגן על עצמנו? ברור שמותר לנו, וברור שאנחנו עושים זאת. ואנחנו עושים זאת בדיונים ובפעולות מסביב לשעון, שאני כמובן לא אפרט כאן. אני אומר את זה משום ששום דבר לא ימנע מאיתנו להגן על מדינתנו ולמנוע מהצוררים לחסל את מדינת היהודים. אנחנו ערב חג פורים, לפני 2500 שנה קם לו צורר אחר בפרס שביקש להשמיד את היהודים. הם לא הצליחו אז, הם לא יצליחו גם היום. אני מאחל לעם ישראל כולו חג פורים שמח ובטוח.